אמריקו, נראה לי שאתה יכול ללכת עכשיו. עכשיו נזכרתי מאיפה אני מכיר אותך. אתה גיטריסט המחליף. בוא נה, הצלת ללהקה של בן דוד שלך את התחת. תאמין לי, בלעדיך הם בחיים לא היו מקבלים את זה. היי, היי, סטאר נינג'ה, זאת הלהקה בבית ספר שלכם, והלוואי והייתי קבוע שם. טוב. אז מה, אולי תספרו לי קצת על בתל? כזאת מוש. מוש? אתה קראת למוש עכשיו? מיישור? אבא, תירגע. אבא? אבא, כן, את משפחה כזאת שאנחנו פשוט קוראים אחד השני אבא. אתה מכיר את המשפחות האלה? אבא לה. אבא. אבא. אבא לה. אבא. אבא. מה עם אבא? תבויה. אבא. כן, אני מכיר את התופעה, כן. אבא. לא, זה רק למשפחה, אבא.